מילואים שאחרי 4 חודשים משתחררים, חלקם משתחררים וחוזרים לאזרחות. הם הותירו ב4 חודשים האלה עסקים, משפחות, חלומות לעתיד. אחד מהם שחוזר עכשיו, מנסה לחזור, הוא תימור לנדאו. שלום תימור. בוקר טוב, שלום. תודה שבאת אלינו. תודה לכם. כיף שחזרת הביתה. כן. כמה ימים? אנחנו עכשיו בסוף, מעל 120 יום. וואו. בשירות בדרום. מה-7 באוקטובר גויסנו. אני בתור קצין הקשר של הגדוד, של הגצ"ר, של חטיבה 5. באמת התחלתי את המלחמה בכלל בצפון, באכזיב, בטיול המשפחה. ואיך שאני קם בבוקר, מבין שקורה משהו, מתקשרים המילואים, עוזב את הכל, נוסע לדירה שלי, לוקח את הקיטבג, מגיע למחנה במרכז הארץ. מה, השארת ככה את המשפחה באכזיב וירדת? השארתי את המשפחה, ירדתי, גם המשפחה, ברגע שהם הבינו, גם הם התקפלו. ומאז אנחנו בדרום, שומרים על הגבולות של עוטף מדינת ישראל, בפעילויות. וכשככה, מה שנקרא, באמצע הטיול המשפחתי, באמצע החיים, קמת, הרסת את עצמך וירדת לדרום. יותר מזה, זה היה גם באמצע העסק, זהו. התחלתי... מה השארת חוץ מאת התיק של התחלתי ממש כמה חודשים לפני, הקמתי את חברת טירדוק, שזה מכשיר לטיפול בכאבי אוזניים, שמתאים גם למבוגרים וגם לילדים. זה מכשיר... אתה יזם בעצם. כן, יזם, היינו גם בתוכנית הקרישים, בקשת, וזה היה ממש בסוף ספטמבר השידור, ואחרי השידור היה לנו רייטינג מטורף עם המון פניות, המון עסקים שרוצים לשתף פעולה. הייתי באמת בשיא הטלפונים, בשיא הפגישות העסקיות החשובות, וביום אחד פשוט נאלצתי לעזוב את הכל. והלך לאיבוד המומנטום. והמומנטום הלך לאיבוד, בגלל שאני... המומנטום של מדינה שלמה הלך לאיבוד ב7 באוקטובר. לגמרי. הכל נעצר. הכל נעצר. אבל עסק שהוא בדיוק בנקודת ההזנק שלו, זה הכי משמעותי. זה הכי קריטי, זה היה לפני גיוס של משקיעים, ולפני שיתופי פעולה מאוד גדולים, שנעצרו לחלוטין, כי בסוף היה מי לדבר. אני בסוף יזם לבד, שנאלץ לעזוב את הכל. בסוף יש לי גם תפקיד מאוד חשוב בגדוד, בתור קצין קשר. זה משהו שאי אפשר להילחם בלעדיו. הייתה לך דילמה? לא. אם לעזוב הכל? לא הייתה לי דילמה בכלל. יש רגעים שבהם הכלל יותר חשוב מהפרט, וזה אותם רגעים. ומה קרה לפרט? או לעסק או לביזנס של הפרט, כשהפרט חזר אחרי 120 יום? הפרט נפגע. כן, אין ספק שהכל נעצר, וחזרתי בעצם לעסק שאין כלום. אבל גם אני שמר על אופטימיות, ולאט לאט חידשתי את הקשרים עם אותם אנשים שעצרתי איתם, ואני גם רואה איך שבשבוע-שבועיים האחרונים שהתחלתי להתעסק עם העסק, דברים שמתחילים לקרות, אם זה הכניסה שלנו לסופר פארם שבוע שעבר, ואם זה... דבר מאוד משמעותי, חביבי. זה לא בקטנה בכלל. זה לא בקטנה בכלל, זה משהו שנעצר והמשיך, ובין אם זה עם פגישות עסקיות עם משקיעים שעכשיו חוזרות, אנחנו... שאלה קטנה שבעקבותיה שאלת המשך, בין המשקיעים הפוטנציאליים היו גם כאלה מחול? לא, משקיעים מישראל. אוקיי, בסדר. אז כמה זה שווה להיות מילואימניק שחוזר מהקרב במובן של הערכה העמוקה, איתו אנחנו רוצים לעבוד? או שהמוצר שלך טוב או שאתה לא מעניין? אז זה גם חשוב שהמוצר יהיה טוב, והמוצר שלנו מדהים ופותר בעיות, ואנחנו כל יום נקבל שיחה מאמא של ילד, שהילד שלה סבל מכאבים, ולקח אנטיביוטיקה וטיפות אוזניים, ואפילו המליצו בניתוח כפתורים, והמכשיר שלנו באמת עזר לו ותרם, והוא כבר לא צריך את כל זה. אז אם יש מוצר טוב, כמה זה משנה שהיזם שלו הוא גם בן אדם שתרם למדינה? אז יש עסקים, יש נגיד את חברת השילוח שלנו שגם נפגעה, שהייתה צריכה להחזיק במלאים והכל, שככה נרתמה לצידי ולא הפסיקה את ההתקשרות, למרות שהם נפגעו כלכלית, שאני מאוד מודה להם. ועוד מפיצים ולקוחות שמתחשבים, שנכנסים מתחת לאלונקה. לגמרי, אנשים... וכסף, אנשי כסף גדול שצריכים לבוא ולשים עליך את הכסף. אז... זה משנה להם שאתה חזרת עכשיו מ-120 יום ונתת את עצמך למדינה? אז הם באמת מנסים עכשיו להמשיך את השיחות, כמובן שהכל נעצר, אנשים מאוד נרתמים לאנשי המילואים. תגיד, ומשהו מהמגזר הציבורי דווקא, משרד הממשלה, אם אתה עסק קיים, אם היה לך מחזור קודם וכל הדברים שאנחנו מכירים, יש איזו עזרה שאתם מקבלים? פניתם לקבל עזרה?
זה גם לא יכול לקרות בגלל שאנחנו היינו עסק בתחילת הדרך, ואי אפשר לדעת מה יהיה העתיד. צריך לייצר עבורם בעצם. עסקים חדשים פשוט לא צריכים עסקים עזרה. חדשים, כן, הם לא צריכים עזרה, עסקים זה מדהים. חדשים. לא רשות החדשנות, לא כלום? כלום. שום דבר. חבל. תגיד, את מי השארת בבית כשיצאת למילואים? משפחה, היה לי באותו זמן גם בת זוג, שתוך כדי המלחמה, מדברים רגשיים, לא המשכנו. וכן, חברים. טוב, אתה יודע, זה לא קל, אבל סיפרת עכשיו לכל המדינה שאתה רווק. תתכונן. וגם שיש לך סטארט-אפ טוב. יזם, מילואימניק, כן? אבל רגע, הנפש מטופלת? אתה כן. דואג לזה? כן, אני דואג לזה, אני מוקף באנשים שאוהבים ותומכים. גם הסוויץ' של לעבור חזרה ישר להיות יזם ולעסק היה מאוד קשה. אבל איפה הצבא בתוך הסוויץ' הזה? איפה הצבא נותן לכם? היה לך שבוע, היית בתוכנית של השבוע... לגמרי, הצבא נותן את הזמן, אבל זה עדיין קשה, אז כאילו... ברור. אבל מה שצריך זה לא רק זמן, צריך גם באמת איזה שהם כלים שיעזרו לאנשים האלה. לא, אבל אני חייב להגיד שהייתה פה איזו קפיצה מדהימה מבחינת הצבא. אני אחרי לבנון השנייה, נגמרה המלחמה, יצאנו החוצה. ביי. יום אחרי זה כבר הייתי בבית ולאוניברסיטה. למדתי אז בבן גוריון. קב"ן שעשה, לא היה כלום, עכשיו באמת נותנים לכם שבוע ושיחות. כן, לא, אבל צריך גם להגיד, הייתה קפיצה. יש ביקוש מאוד מאוד גדול לעומת ההיצע, בגלל שיש בעיות תקציב, יש עמותה שנקראת בשביל המחר, שהיא למעשה מטפלת... עמותה מדהימה. בדיוק, עמותה מדהימה, שהיא למעשה לוקחת את השבוע הזה, ונותנת למילואימניקים קצת, מה שנקרא, כלים לצאת... היא בנוסף למה שמשרד הביטחון עושה. כן, וצריך להבין שהיא מתוקצבת על ידי משרד הביטחון, אבל לא מספיק. ויש כרגע 7,000 מילואימניקים שנרשמו ולא מקבלים מענה. זה מספר מטורף. וגם שבוע זה לא תמיד מספיק. נכון, לא, אבל אני אומר, זאת התוכנית, לירון, זאת התוכנית, היא תוכנית סגורה. לא, אבל כן צריך להצביע על הצעד הנכון בהבנה של משרד הביטחון שצה"ל בשחרור הזה. צריך לתת יותר. אני רוצה לציין פה עוד מגזר שצריך להתייחס אליו, הוא כבר פחות רלוונטי אליך, אנחנו מאמינים שבעקבות השידור הוא יהיה, אבל נשות צו 8, נשות הקבע, נשות המילואימניקים, סיפורים על אותם דברים, פיטורים ושימוע וחב"דים שליליים, בעצם נשים שמגיעות להתראיין ושואלים אותם ככה, כמו שלא שואלים על הריון, אז לא שואלים על מילואים, על הבעל במילואים. אבל בעצם שואלים ומשלמות את המחיר הכלכלי של להיות אלה שמחזיקות את העורף, וגם הדבר הזה צריך לקבל מענה, להיפטר ולהיות בתודעה הציבורית שלנו. אנחנו מחזיקים את המדינה, והמדינה צריכה... מגיע להם את כל הקרדיט. מי שרוצה לתת בחזרה לאדם שעשה עכשיו 120 יום מילואים, והוא יזם צעיר, שאין לו מה שנקרא הכנסות של שנה שעברה להראות למדינה. מי שרוצה לתמוך עכשיו בעסק שלך, במיזם... האמת שזה מדהים, כי לפני שבוע היה כתבה בוויינט על אותו נושא, והמון אנשים, גם אנשים שהם לא אנשי עסקים, שהם יודעים בשיווק, שמומחים בעיצוב, פנו אליי, אמרו לי, אנחנו רוצים לעזור לך, ישבתי איתם לשיחות זום, באמת עברנו על כל מיני דברים, ולימדו אותי ועזרו לי, וזה היה באמת הירתמות מדהימה לקבל. עם ישראל רוצה לתת חזרה. לגמרי, את המיילים האלו, בנוסף... אבל לקנות את המכשיר שלך, מה שנקרא, ממוכר לקונה, אפשר? ברור, יש לנו אתר, יש את סופר פארם, שאפשר לחפש אירדוק ולקנות, ואנחנו נשמח לעזור להמון ילדים ואנשים שסובלים מכאבי אוזניים כרוניים, והמוצר פשוט פותר את הבעיות. וכך לעצמך לשדך את האיש. האמת היא, אפשר לחשוב על משהו, שמחה, נחליף טלפון. הגלגלים כבר... טוב. לא ידעתי שזה... לא, אני לא, בכלל לא, אבל סליחה, חבר'ה, אני לוקחת על כן, זהו, יש פה נכס לאומי, יש פה נכס לאומי. זה שליש גן עדן. חשבתי על מישהו. טוב, תודה רבה שבאת אלינו. תודה לכם.